בזכות, זה בזכות. כשאני הייתי בן 19, הייתה לי הזכות לשתף עם אלון פעולה בתקליט שנקראו לארצ'יק ג'אז, למי מכם שמכיר. מאז עברו הרבה שנים והקלטנו עוד תקליט ביחד שנקרא טדי 2. שם שוב אלון לקח סטנדרטים נפלאים ותרגם אותם. התרגום הזה הוא תרגום לדיב פוליש טינג, אחד התרגומים היפים בעיניי, ועיבוד של אייל וילנר אי שם בניו יורק שכתב את זה במיוחד בשבילנו. תודה. בדלת זה לא את
זה דואר.